כשמשה רבנו הולך לפרעה בפעם הראשונה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לפרעה לא לבד, אתה ואהרון וזקני ישראל עמך. מה זה משנה? ילך משה ואהרון לבד, ילכו איתו 70 זקנים. זקנים. בסוף, פרעה שומע, שלח את עמי. מסתבר שיש ערך למספר, אתה לא הולך לבד. אתה רוצה להשפיע על המלך, ששחרר את עם ישראל, שיהיה גאולה לעם ישראל, יש חשיבות למספר. השבעים זקנים שנשמטים אחד אחד, אומרים, מה זה משנה לך? הם בסוף נענשים, השם ירחם. משה ואהרון שהולכים עם אומץ, עם גבורה, הם זוכים למעלה גדולה. למה אני אומר את זה? היום יש הפגנות. הפגנות צריכים לדעת, כמה שיש יותר אנשים, יותר משפיע. אתה רוצה לתקן את מערכת המשפט. מתפעלים על זה כל יום. השיב השופטינו כבראשונה ויצאנו כבתחילה. יש ערך למספר. ככל שהמספר יותר גדול, האנשים שומעים, משתנים, עם ישראל מתקדם, מגיעה גאולה שלמה, אמן ואמן.